ודבר אדוני אל משה לאמור צו את אהרון ואת בניו ואת בניו לאמור זאת תורת העולה היא העולה על מוקדה כל הלילה וכו'. לא הבנתי מה כתוב פה בתחילת הפרשה וידבר השם אל משה לאמור צו את אהרון. אם צו את אהרון אז אתה תגיד לאהרון ישר. למה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לך תגיד לאהרון? הרי גם משה רבנו עליו השלום וגם אהרון שתיהם היו נביאים. הגמרא אומרת ששתיהם היו שווים מדרגתם, הוא משה ואהרון, הוא אהרון ומשה. ללמדך שלא זה גדול מזה ולא זה גדול מזה. אהרון היה נביא, למדנו שדיבר איתו בפרשת היין, יין ושחר אל תשת אתה ובניך איתך בבואכם אל הקודש. אז אהרון היה נביא, ולא זו בלבד שאהרון היה נביא, הוא גם היה כהן, עיקרו בכהונה, כהן גדול, זכה למדרגה הגבוהה של כהונה גדולה. הוא הכהן הראשי שהיה של עם ישראל הראשון, והוא גם עתיד להיות האחרון בבניין בית המקדש בשבוע הבא בעזרת השם. אז ממילא אהרון הוא הכהן, אז היה עיקרו בכהונה והיה תפל בנביאות, אבל הוא היה נביא, ראינו שהקדוש ברוך הוא מדבר איתו. ומאידך גיסא, משה רבנו, הוא היה, עיקרו היה בנבואה, לא היה אלוקם בישראל כמו שעוד, הוא היה נביא של כל הנביאים, אבי כל הנביאים כולם, המתנבא באספקלריה שאינה מהירה, זכה להתנבא, היה בהתחלה אחוז בנצח דזה, עלה למעלה בתפארת, עלה למעלה עד לדעת, תראה מה זה הוא זכה ונהיה בעלה דמתונה, היה בעלה של השכינה מצווה עליה והיא עושה, אבל הוא היה עיקרו בנבואה, אבל היה לו גם כהונה. משה רבנו שימש בשבעת ימי המילואים, אז אם משה שימש בשבעת ימי המילואים זה מותר רק לכהן, וחוץ מזה סברה, משה ואהרון הם שתי אחים, אז אם הם שתי אחים לא יכול להיות שאחד יהיה כהן ואחד יהיה לוי, אז משה קראו אותו משה לוי ואהרון קראו אותו אהרון כהן, אבל משה זה משה לוי כהן ואהרון זה אהרון כהן לוי, אבל אם היו שתיהם, גם זה היה כהן וגם לוי, ושתיהם גם זה היה כהן וגם לוי. אז אני לא מבין מה מתחילת הפרשה שלנו, וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את אהרון ואת בניו לאמור. למה אתה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, משה, לך תגיד לאהרון, תגיד אתה לאהרון. הרי אהרון הוא נביא, למי צריך להגיד לאמור? למי שאתה לא מדבר איתם. עם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא מדבר עם כל יחיד ויחיד, אז ממילא וידבר השם אל משה לאמור. לך תגיד להם מה שאני אומר לך, אני לא מדבר עם כל יחיד ויחיד, לא כולם במדרגה כזאת. צריך דיסטנט, צריך כבוד מקודש הבריחו. אבל כאן, הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה ומדבר עם אהרון, לך תדבר עם אהרון ישיר. למה אתה צריך את משה בתור מתווך? אלא התירוץ הוא שנותנים שכר להתפלה מצווה כעושה מצווה. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא רצה לתת שכר למשה רבנו על הדיבור. עצם זה שאני מדבר איתך, לך תדבר איתו, אתה דיברת איתו, אתה מקבל שכר על זה, להרבות שכרו של משה רבנו. תראו שיש ברית ושמחות בישראל. אז אתה תראה, יש ברית מילה, לא ישר לוקחים את התינוק, מביאים אותו ישר למועל ושמים אותו על הכיסא. אלא מה? הרבה פעמים אצל אשכנזים זה מאוד מצוי. לוקחים את התינוק, מעבירים אותו מאחד לשני, מביאים עוד אחד. בשביל מה? שכל אחד לוקח חלק בברית מילה. שאם לא הוא, התינוק לא היה מגיע לכיסא. היו מקומות, היו עושים שורה, מעזרת נשים, זו נקרא סנדקת. האישה, האם, התינוק, היא זאת שמביאה את זה לאיש שעומד ליד העזרת נשים, ומאחד לשני מעבירים. התינוק לא היה מגיע עד לכיסא, אם לא כולם היו שם, אז כולם עוסקים במצווה. ויש מי שאומר שזו מצווה כזאת גדולה, שהיא מצווה שמועילה מאוד לפגם הברית. בר מינן, אדם שפגם ביסוד שלו, כל מה שמתעסק בענייני ברית מילה, זה כפרה על הברית שלו. אז מי שמביא את הכיסא, הוא מי שעושה את המילה, הוא מי שעוזר למועל, הוא מי שסוחף את הדברים, כל מה שקשור לזה, יכוון את זה לתיקון הזה. אתה רואה מכאן, מעלה עצומה יש למישהו נטפל למצווה, כל שכן עושה מצווה עצמה, אבל נטפל. גם הקדוש ברוך הוא לא רצה לדבר עם אהרון, כדי שמשה יהיה נטפל למצווה, ומשה יגיד לאהרון, ומשה יקבל את השכר שלו על עצם, על עצם הדיבור. אז זה מה שאמר כאן בפרשה הזאת. ואחר כך אמר, זאת התורה, היא תורת העולה. מה זה תורת העולה? רבנו האר"י עליו השלום, בספר שלו שער רוח הקודש. למדת את זה משה? עוד לא גמרת את שער רוח הקודש? אתה עוד בשער הגלגולים. הבנתי. הוא כותב בשער רוח הקודש, בדף ת' עמודה ד', מבאר שמה רבנו האר"י, שאדם צריך לעלות למעלה לשמיים כשהוא הולך לישון כל לילה על המיטה שלו. יש אנשים ישנים בלילה ולא עולים לשמיים, נשארים על הארץ.
אתה לא, אנחנו לא מרגישים את זה, אנחנו מרגישים אם אתה עלית על השמיים או נשארת על הארץ מתחת או בשמיים ממעל, אנחנו מרגישים, הלכנו לישון. יש לפעמים אתה קם חלומות באספמיה, פתאום רואה את עצמך באיזה שטויות, רואה את עצמך עושה שטויות, מקשקש, במלכות אחרת, במדינה אחרת, עם אנשים. זה מורה באצבע, כותב הרמק, והקראתי להם את הלשון הזאת בשיעור היום ביעדים, מורה באצבע שהנשמה שלך לא מספיק זקה, לא מספיק מתוקנת. אם אתה רואה את עצמך בחלומות, כל מיני קש ותבן, קורא לזה הרמק. קש ותבן, שטויות. ממש, אבלים, אתה רואה את עצמך, סימן שהנשמה לא עלתה למעלה מיד ליסוד דנוקבה. כי כשאדם הולך לישון, נשמתו צריכה לעבור את מחצב, יש מחצב הקליפות. עכשיו ככה זה עובד, יש את העולם הזה, מעליו יש מחצב הקליפות, בתוכו יש מחצב הקליפות, למה בתוך העולם הזה יש שבעה מדורי גיהנם, בתוך הכדור, למטה. זה רוחני, כמו שכותב הזוהר, זוהר ויקרא בדף י' עמוד ב', שיש שבעה ארצות, אלה שבעה מדורי גיהנם בתוך הארץ הזאת, ויש לך גם למעלה, כשהנשמה רוצה לעלות למעלה, יש מהיכלות הקליפה. אז נמצא, אנחנו מתחתנו קליפה, מעלינו קליפה. לכן כותב רבנו הארי, עץ חיים דף קי"ב, בחלק השני של עץ חיים, שער ממתת, אומר שם רבנו יוסף חיים, העולם הזה בבטן הנחש. למה בבטן הנחש? כמו שבבטן יש מעליך ומתחתיך וכאילו הנחש בלה אותך, אנחנו עכשיו כאילו נמצאים בתוך בטן הנחש, יש קליפות מתחתנו וקליפות מעלינו. עכשיו, כשהנשמה רוצה לעלות למעלה בשינה, כשאדם הולך לישון, חזל אומרים בברכות דף סמך, ששינה אחד משישי מיטה, אז הוא, הנשמה רוצה לעלות. אם היא זכה ותאורה, כל הקליפות שנמצאים בהיכלות האלה לא יכולים לגעת בה. ואז היא עוברת, אין להם אחיזה בה. אם דיברה לשון הרע, הכלבים של הלשון הרע נושכים אותה ומורידים אותה למטה. אם היא הסתכלה על איסורים, הכלבים של המלאכי חבלה, של אותם איסורים שהיא עברה, נושכים אותה ומורידים אותה למטה. אבל כשהוא נקי וזך, אין לו שום עבירה, אין להם אחיזה בו. אין להם שום אחיזה בו. ואז היא כמו בת מלך, שכשהוא יוצא מהגוף, הנשמה עולה להיכלות הקליפה. הם רוצים לקטרג, נופחים, אבל הם לא יכולים לעשות עליה כלום. שום רושם כלל ועיקר טיפול עניהם אם אתה מפחד. ואז הוא עולה למעלה ליסוד דנוק דאצילות. הנשמה שלו מופקדת שם במקום מאוד קדוש. מחדשים לו את המוחין. פתאום הוא לומד הרבה יותר טוב. כשהוא קם למטה הוא לומד הרבה יותר טוב. הוא מרגיש שהוא ישן טוב, היה לו שינה טובה. יש לפעמים אדם ישן, הוא קם הפוך. קם עם כאבי ראש. הלך לישון בלי כאבי ראש, קם עם כאבי ראש. הלך לישון קצת עייף, קם עוד יותר עייף. קשה לו לקרוע את עצמו מהמיטה. הוא לא זכה לחידוש המוחין. איך זוכים לחידוש המוחין? אך ורק מי שבמהלך היום הוא יהיה צדיק, ואז כשהוא ילך לישון הוא יעלה את היכלות הקליפה, לא יגעו בו, ואז הוא יוכל לעלות למעלה, להתחדש המוחין שלו, זה נקרא בשפה המקצועית עיבור שני, ואז הוא יורד למטה, וברוך השם הבן אדם הולך ומתעלה בקדושה, אתה רואה אותו, כמה הוא מתעלה בתורה, בקדושה, ביראת שמיים. אבל אם כל ימיו הוא לא עלה אפילו פעם אחת לשם למעלה, כל הזמן רק שטויות, כל הזמן מדבר לשון הרע, כל הזמן מסתכל באינטרנט, מסתכל בדברים בטלים, קורא עיתונים אפילו של דתיים, מה שקוראים עצמם דתיים, עושה אבלים ושטויות, הוא אף פעם לא עולה למעלה, ואז הם תופסים אותו. הכי גרוע זה אחרי שהוא נפטר מהעולם, כי כשהוא נפטר מהעולם, בהקיץ כל הנשמה, לא רק חלק קטן, כל הנשמה יוצאת מהגוף והיא רוצה לעלות למעלה. על זה רבנו הארי אומר, שלושה ימי חושך יש אחרי שבן אדם נפטר מהעולם. אם הוא עבר את החושך הזה, כי אין להם בו אחיזה, הוא עולה למעלה ישר ומגיע לגן עדן, משכנות שעננים, צלצלי שמה, צלצלי תרועה, יוצאים לקראתו המלאכים ונשמות הצדיקים שקשורים אליו, שהוא למד את התורה שלהם או שהוא פלפל בתורה שלהם, ומכניסים אותו לגן. אבל אם הוא נתקע שם באותם שלושה ימים, לכן חז"ל לא סתם אמרו בדף כ"ז מועד קטן שלושה ימים לבכי. ולמה לא אמרו ארבעה ימים לבכי? ולא אמרו יומיים לבכי? אז המקובלים כתבו שלושה ימים לבכי דווקא, כי אלה שלושה ימים של החושך שהנשמה הולכת. אתה תפקה פה למטה על המצב של הנפטר, שלושה ימים ראשונים הכי קשים למת. אז ממלא כשהוא יעלה לשם, אלה השלושה ימים, אם אין להם אחיזה בו, כי הוא לא עבר עבירות, עשה תיקונים, הרי אין צדיק אשר לא יחטא, כולם עושים עבירות. אבל הוא עשה תיקונים, התפלל להקדוש ברוך הוא שיתקן אותו, שיעזור לו למצוא את התיקון שלו, אז ממלא הוא יעלה למעלה כמו שצריך. רבנו הארי, תשמע, אם אתה תפצח עוד פעם את הפה שלך, משה,
מה, אתה מפחד? לא, אני אתחיל לספר על מי שמתפלל בשעות מסוימות בבוקר. סיפרנו שבוע שעבר. טוב, תשמע, משה, עוד מעט, שמחת בחגיך עוד מעט. מה, אתה רוצה רק סיפורים? מה, אתה רוצה שאני אביא לך פה אורגן ואנגן? מה זה פה, אירוויזיון? אני לא מבין, זה שיעור תורה. מה אתה רוצה שאני אדבר? אני מלמד טעם דרך האלוקים, אני מצטט את המקורות, לא המצאתי שום דבר מכיסי מליבי. מלמד אותם ליישר את הדרך שלהם. מה אתה רוצה, סיפורים ואירוויזיון? יבואו כל מיני רבנים עם אקורדיון והאירוויזיון שלהם, והחצוצרות והמצלתיים, יעשו לך פה ריקודים ושירים. עכשיו צריך לחזור בתשובה. מה אתה רוצה שאני אלמד אותם? מה, אני מדבר מה שצריך לדבר. אתה רוצה, אולי בוא תבוא, אתה תבוא, בוא, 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 סיינטטה, בוא, שף פוס, בוא. לא, בוא, תגיד לנו אתה. אה? בוא, שיראו אותך בכל העולם, מי זה שמשגע אותי כל שיעור. בוא, אל תדאג, נגיע גם לזה, רק התחלתי את השיעור. רבי, תן קצת ימי חסד. בקיצור, יש גיהינם. אל תדאג, אל תדאג. אז עכשיו רבנו הארי, רבנו הארי כותב בשער רוח הקודש, כותב שמה, הוא מביא לך שמה חמישה תנאים סגולות, מצוות סגוליות, כדי שאתה מיד תעלה למעלה בשמיים אחרי שאתה הולך לישון. אם עשית את אחד מה... הוא לא אומר את כל החמישה. אחד מהחמישה האלה ניצלת מהחושך הזה, ואתה יכול ישר לעלות למעלה ולקום בבוקר רענן, אחסן, חידוש המוחין, שמח וטוב לבב. אז איזה חמישה דברים רבנו הארי כותב שם? דבר ראשון הוא אומר, תפילות עם הכוונות הידועות. זה אנחנו לא יודעים. זה כוונות הידועות, הכוונה מי שלמד. נסירה והבאת נוק מקדימה ובנייתה באטבח מאחורה. כל זה מי שיודע ומתפלל ככה שלוש תפילות, הולך לישון, לא יכולים עליו החיצונים. גם אם יש לו עבירות, הם לא יכולים עליו. יש לו את המרגלית הזאת, היא מהירה והם נדפים לאחור והוא עולה למעלה לעליונים. אז זה מי שיודע להתפלל. דבר שני, נתינת צדקה באותו היום כתקנה. עכשיו, מה זה כתקנה? שהוא לא יודע למי הוא נתן, והוא לא יודע מי לקח. זאת אומרת, אני נותן לאיזה רב, הרב הזה אני אומר לו, תביא את זה לאיזה אני. אז האני הזה, האמת צדקה נקבעת בשתיים ומתחלקת בשלושה. אבל הרב הזה נגיד שהוא עליי, סומך עליו כמו שתיים. מביא לו צדקה, הוא מביא את זה לאני. אני לא יודע ממי הוא קיבל, כי אני רק גבאי, אני מתווך. אז הוא לא יודע ממי הוא נתן, למי הוא נתן, הוא לא יודע ממי הוא קיבל, הוא יראה אותו ברחוב, הוא לא מתבייש ממנו, הוא יראה אותו ברחוב, הוא לא מתגאה עליו, הם אחד לא מכיר את השני, זה נקרא נתינת מצוות צדקה כתקנה, מי שיעשה את זה, אותו הלילה נשמה שלו עולה למעלה מיד ליסוד המלכות כדי להתחדש לו המוחין, זה דבר שני. דבר שלישי, אם זכה ללבוש תפילין כל אותו היום בלי הסך הדעת עם הכוונות הידועות אצלנו. אז קודם כל אנחנו היום לא מניחים תפילין. הגמרא מספרת בדף פיבה במסכת יומה על רב ששאלו אותו איך ידע מחילול השם, אמר להם כגון אנא אזלין ארבע עמות בלא תלית בלא תפילין, זה חילול השם בשבילי. היום אנחנו לא נשארים עם התפילין הרבה, יש כאלה אפילו לא הגיע עלינו לשבח, הוא בא לציון גואל, הוא כבר מוריד את התפילין שלו. מה קרה? למה? איזה מהירות? למה? רבנו יוסף חיים כותב בפרשת חיי שרה שנה ראשונה עוד י' א', שמי שלא ילמד קצת תורה עם התפילין, לא זוכה לנשמה. לא יזכה לנשמה. אתה לא רוצה לזכות לנשמה? יגמר עלינו לשבח, תקרא בראשית תמן. תקרא כמה מזמורים בתהילים, תקרא פתח אליהו, תקרא חוק לישראל עם התפילין, תשאיר את התפילין עליך כדי להחזיק את המוחין, כי איך שאתה מסיר את התפילין, באק והביע הפרטי שלך, שם הזעם מסיר את המוחין שלו. לא חבל, אתה לא רוצה שיהיה לך מוחין בגדלות לזכות לנשמה יתרה? אז זה מי שיכול, מי שיודע את זה. דבר רביעי, זיקת הרשעים באותו היום. אתה מזכה את הרשעים, משה? צריך להיות מזכה הרבים, מזכה לחייביה. זוהר כותב את זה בפרשת לך לך, דברים עצומים. פרשת תרומה קלמד א', פרשת לך לך פי ד', זוהר חדש בדף למד א', בהרבה מקורות כתב שאין לך דבר יותר גדול ממי שמזכה אחרים. כי אם אתה מזכה אחרים, בפרט אם הם רשעים, אתה זוכה שהקדוש ברוך הוא מזכה אותך ושומר עליך. בחיים האלה, בלכתך תנחה אותך ושוכבך תשמור עליך וקיצותה. גם בקבר, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא, כ"א עמוד ב' מסכת סוטה. אז מי שיכול באמת
לזכות רשעים, לתת להם, ולא צריך לחפש רשעים אני יודע מה, בבלומפילד. יש רשעים גם פה, לא חסר, לא חסר. מה? אה? בטדי. נכון. יש, לא חסר רשעים. אז מה, שהיה פה, היה פה בקורונה, שפתחנו ועוד למדנו פה בקורונה, 12 הלשנות באותו היום. מה, זה לא רשעים? מה אכפת לכם שאנשים לומדים פה? לא, אתה מפריע לכולם. אל תרוצה, אתה לא רוצה, אל תיכנס, מה אכפת לך? אתה הולך להתקשר למשטרה? זה למינים ולמלשינים, אל תהיה תקווה, זה רשעים. אתה אוכל פה, יושן פה, שותה פה, הרי מי ילשין? מי שנכנס? מי ילשין? מישהו מנתניה התקשר להלשין? הוא יודע מה הולך פה? מה, מי? מישהו מתל אביב? הוא יודע מה הולך פה? מי שאוכל פה ושותה פה, הוא ילשין. אז מה? אז אתם צריך לזכות אותם, להחזיר אותם בתשובה. אז זה אמר זיכוי הרשעים. והדבר החמישי, כותב רבנו הארי, קודם שישן יעשה חשבון נפש ויתוודע על כל עוונותיו שעבר אותו היום. אבל לא מה שאנחנו עושים. חטאנו, אבינו, פשענו, לעשות את זה ככה, ונגמר. אמרו פעם על החפץ חיים, שהפעם היו קונים קמח בסקים, אתם מכירים את הסיפור הזה. אז הוא ראה, בא מישהו עם הסק שלו, אמר לו, תמלא לי פה קילו וחצי קמח, והסק היה קילו. מילה, אמר, יש רק קילו, אמר, אבל אשתי ביקשה קילו וחצי, אמר, טוב, אל תדאג, דפק, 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 נהיה רווח, הכניס לו עוד חצי קילו, נהיה קילו וחצי. אמר לו, החפץ חיים, עכשיו הבנתי, אנחנו מה עושים בתחנון? יש לנו עוונות עד למעלה מראש. דופקים, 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 שיהיה קצת מקום להכניס עוד עוונות. במקום שנחזור בתשובה ונתקן את הראשונים ונפקיע לראשונים ומהיום נעשה גדרים ולא נעבור את אותם העבירות, אז זה העיקר. ולכן אלה החמישה דברים. הזוהר כתב חידוש שישי, איך הנשמה שלו תעלה למעלה לשמיים. זוהר חדש למדי עמוד ב', כל מנדאו עסיק באורייתא כל צורכו, סלקין לנשמת הלאילו דאיו עיניים בשנתה, אולפין לעומקא אורייתא. מי שלמד כל צורכו, אני לא יודע מה ההגדרה של כל צורכו, כל אחד זה משתנה לפי פרצופיהם, דעותיהם, דפנו נחית עמוד ב' ברכות. אבל למד תורה טוב באותו יום, מעלים את הנשמה שלו למעלה והם מלמדים גם אותה שם התורה, כי מצווה גוררת מצווה, הוא למד כאן, ילמדו אותו שם. וזה מה שכתוב אצלנו, אי העולה, כל הלילה, זאת תורת העולה. מה זה אי? אי, זאת הנשמה. היא עולה לעליונים. כל הלילה, לרמוז שכל לילה ולילה היא עולה לעליונים. ואמר, זאת תורת העולה, שהמעלה הכי גדולה זה מי שעולה למעלה, שמה לעליונים על ידי התורה. זאת תורת העולה, בזכות התורה, שזה מה שמובע בזוהר חדש למדי עמוד ב', יזכה. הבנת? יופי. אתה רוצה משהו על פורים? על פסח? הבנתי. טוב, בכל מקרה, יש, היה מעשה. מעשה היה באיזה אחד שקנה סוס. היה לו שותף. השותף הזה היה כל הזמן גונב אותו. יש גם כאלה, שמח עליו בעיניים עצומות, לא ספר את הכספים, לא ספר כלום, אמר זה כמו אח שלי, מה ייקח ממני, מה זה קרוב, מהפה שלי היה בחתונה של הילד שלי, שמתי אותו סנדק לבן שלי הקטן, מה יגנוב אותי? בחיים לא יגנוב אותי. אבל מה נעשה, שאם חזל אומרים הכסף יעבר עיני חכמים, אז יעבר. לפעמים אתה רואה עוד קופה דופקת, קופה דופקת, אז לפעמים מכניסים קצת יד לכיס ימין, קצת יד לכיס שמאל, לפעמים מעבירים, לפעמים לא תמיד הכל 100% מדוקדק. עכשיו, לא ביקשתי 100%, אבל גם לקחת בכיסים, זה אסור, זה גזל. ועל גזל אומרים חזל שעה מלאה אבונות, גזל מקטרק בראש, יהודה א' עמוד ב' בחגיגה, וחזל אומרים גזל ועריות, נפשו של אדם מחמד דתנו מתאווה להם. גזל חמור ביותר, הוא חוזר על זה בגלגול, מי צריך את זה? היה לו שותף הזה, 20 שנה היה גונב אותו. 20 שנה, פה מכניס יד לכיס, פה אומר לו היום היה חלש והיה חזק, לא היה מצלמות לראות את הביזנס. היה חזק, ברוך השם באו הרבה אנשים, רק ההוא לא ראה. היה חלש, הביא 200 שקל, זה מה הרווחנו היום, ואת היתר הכסף הכניס לעצמו לקרקורה. ככה היה. היה גונב אותו על ימין ועל שמאל. לימים, אותו חבר גנב נחלה באיזה מחלה קשה, ונפטר לבית עולמו. לא שפר עליו המזל, בא עליו איזה חיידק מיקרון, תפס אותו, קרא אותו, הרג אותו. מת, הלך. והחבר השותף אמר, יאללה, אלייך נרוויח עכשיו. עד עכשיו הוא היה מנהל את העסק, הוא יודע את הכספים, הוא יודע את הסוחרים, הוא יודע את הכל, אני לא יודע שום דבר. ועד רבה, לא רק שהצליח, עוד היה מרוויח יותר.
לא הבין, מה הולך פה? אני לא ידעתי בכלל את העסק. איך מרוויח יותר? תראה מה השם מרחמים עליי, תראה איזה אנשים פשוטים, שלא תולים את זה חס ושלום שהוא רשע וגזלן. לימים הלך לשוק של הסוחרים, הגיע לשמה, ראה שמה מוכרים סוסים. ראה איזה סוס, איך בודקים סוס? עם השיניים. פתח לו את השיניים שלו, עם שיניים ככה חזקות, גדולות, זה סוס טוב, אחסן. ראה אותו, אמר יאללה, אני קונה כמה רובלים אתה רוצה עליו, אמר לו 20 רובל, אמר לו זה סכום עתק, אמר לו לא ראית דבר כזה, זה סוס כזה, סוס מרוצים פר ארבעה, לא תאמין עליו. משהו כמו 5 סוסים זה הסוס הזה. אמר לו, אתה דורש עליו פי 5 מהמחיר. אומר לו, בגלל שמה שאמרתי לך, שזה פי 5. אמר לו, טוב, אני לוקח. נתן לו 20 רובל, לקח את הסוס. והסוס, איך עובד? סוס עבודה. איך עובד? בוקר וערב לא ישבוטו. עובד החזיר את הכסף שהוא הוציא עליו פי כמה, והרוויח עליו כספים על ימין ועל שמאל הסוס הזה. נו, מה היה בסוף? בא המלך, שמע שיש ליהודי הזה סוס מיוחד, כולם העיניים שלהם היו על הסוס הזה, לא ככה. אדם קונה עכשיו מכונית חדשה, טסלה, עם חצי הגה, שזה כמו מטוס. מישהו הסיע אותי בזה, משה, הייתי במיאמי, מישהו הסיע אותי על הטסלה שלו, שזה חצי הגה. עכשיו פה, כשמביאים את זה לפה, אז משרת התחבורה מנתקים לו את זה, מורידים לו את זה, מקעקעים אותו. אבל שמה באמריקה, הכל כמו המקור, שם מצב מטוס, אני אומר לך, טסנו ככה, ככה היה המכונית, אני אומר לך, פחד אלוקים כמו בטמן. ראית בטמן? בכל מקרה, היה טסלה, עכשיו מה שהכי מצחיק בטסלה, היא קולטת רוחות רפאים. שמעת את זה? לא, חייב להפחיד אותך קצת, אתה עד שלא ננער אותך, אתה לא תירגע. בוא, היה רוחות רפאים. תלך כנס לטסלה, אני ארגן לך. תכנס לטסלה ותלך לבית קברות. אתה רואה על הצג של הטסלה, אתה רואה שמה בני אדם, רוחות הולכים מסביב לטסלה. לומר לך, סביב רשעים מתהלכון. משהו מבעיל הדבר הזה, זה מבעיל. אנשים הראו לי את זה, לא האמנתי. בכל מקרה, אז אדם עכשיו קנה, לא עושים לו עיניים כולם, ופה פעם עוד היו עושים שריטת תתחדש, מהעיניים של כולם על המכונית שלו, כואב הלב, מסכן הוא, הביא סוס, סוס אחסן, טוב, סוס מרוצים, פר ארבעה, משהו מיוחד, כולם העיניים שלהם על הסוס הזה, חברה לחברה היטלה, הגיע הדבר לאוזניים של המלך, שיש סוס מיוחד, אמר המלך אם מיוחד, זה שני, זה לא של היהודי הזה, זה רכוש המלך, זה החוק, כל מה שהכי משובח שיהיה במלך. באו אצלו הסקיפים של המלך, אמרו, לא תשמע, המלך רוצה את הסוס שלך. אמר להם, אבל שלי, מה ש... אמרו, זה הממלכה של המלך, כל שייך למלך בחוק, ככה חקקנו. טוב לך טוב, לא טוב, תלך למקום אחר. אמר, איפה אני אלך עכשיו במקום אחר? טוב, אם המלך רוצה את הסוס הזה, השם נתן, השם לקח, יש שם השם מבורך. תגידו לו, מחר בבוקר אני רק אגמור עם הסוס, ייפרד ממנו, הילדים יתקשרו אליו, נעשה לו מסיבה, ותלכו. הלכו, אמרו, מחר נבוא. מחר באים לקחת את הסוס. בלילה, בא נשמת החבר הגזלן לבן אדם בחלום. אמר לו, אוי ואבוי אם אתה תיתן את הסוס הזה למלך. אמר לו, למה? אמר לו, כי אני נשמתי מגולגלת בתוך הסוס הזה. אמר לו, למה? מה עשית? איך אתה הגעת לשם? אמר לו, בגלל שכבר שנים על גבי שנים אני הייתי גונב אותך ומכניס ידיים לכיסים ואל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא אין שכחה לפני כיסא כבודיך וספר לי שקל על שקל, פרוטה לפרוטה ואמר שאני לא ימות עד שאני לא ימות בתוך הסוס הזה עד שאני אחזיר לך את כל הכסף שגנבתי לך ועכשיו אם ייקחו אותי למלך, לא גמרתי את התיקון שלי. וסתם יעבידו אותי, ובכלל לא בשביל זה באתי לעולם, בתור סוס. יגמרו עליי, מה אני אעשה? ויקץ והנה חלום. אמר, ווילי ווילי, איזה פחד פחדים, תראה מה זה, עשה אבון חוזר בתור סוס. ואז באו הסקיפים בבוקר, וקף, פנועד ג'אווה, תביאו לנו את הסוס הזה, אם לא אתה הולך אחד דתך לעמיץ.
אמר להם, הנה, תיקחו את הסוס. לקחו את הסוס הזה, קצת אפקטים נעשה לכם, לקחו את הסוס, איך שלקחו את הסוס, אמר להם, תהיו בריאים, זה בשביל המלך, תגידו לו, זה ממני. עמדו להלכת, אמר להם, רגע, שכחתי רק לתת לסוס נשיקה אחרונה. בא לסוס, אמר לו באוזן, מחו לך, מחו לך, מחו לך. והלך. לא הגיעו לחצי הדרך, נפח הסוס את נשמתו ומת במקום. לא הגיע למלך, קברו אותו שמה, באותו מקום תהיה מנוחתו, עד היום הוא שמה. אתה רואה מכאן, אדם עושה, על זה אמרו את הפסוק, כי בסוס פרעו. לפעמים אדם בא בסוס פרעו, לפרוע את האבונות שהוא גזל מגלגול קודם את החובות שלו. זה מה שאמר, זאת התורת העולה, הכל עולה על גבי המזבח. הכל עולה על גבי המוזניים של הדין, של המשפט שם בשמיים, עם טוב, עם רע, ומחשבנים עם הבן אדם כל מה שהוא בא, כל מה שהוא עשה שם למעלה בשמי מרומים, עד שיחזיר את הכל ויתקן את הכל. היא העולה על מוקדה, על המזבח, כל הלילה עד הבוקר. יש, רבנו הארי שם בשער רוח הקודש בדף י' כותב שמי שרוצה לתקן את עצמו, מהאבונות של קראת לא רוצה שיבואו עליו יסורים בעולם הזה, מה יעשה? יהיה חכם ללמוד תורה כל הלילה. ואז כשהוא לומד תורה כל הלילה, מחפר לו על אבון קראת. הדאו דכתיב, היא העולה על מוקדה, על המזבח, כל הלילה עד הבוקר. ומה שאמר, ואש המזבח תוקד בו, אז רמז שאש המזבח, רמז לתורה שנמשלה לאש, עלו כל דבריי כאש וכפטיש שיפוצץ הלאה. אז היא תוקד בו, וממילא יש לו ברכה בזה שהוא מתיקן את עצמו. אחר כך אמר, הוא פשט בגדיו ולבש בגדים אחרים. זה רמז לפורים. הוא פשט בגדיו, אדם פושט את הבגדים שלו ולובש בגדים אחרים. מתי זה? בפורים. רק מה? יש בעיה בפורים שאנשים מתחפשים לנשים לגברים וגברים לנשים. על זה כתבתי כבר תשובה ארוכה בשוט שלי, מרכבות ארגמן, שאסור לעשות את הדבר הזה. הבאתי מרבותינו הראשונים, ומה שמצאנו את האשכנזים מקלים בזה, כי הרמה היא קל, כי הרמה לא ראה את הסמק, רבי יצחק מקורביל, והוא היה מרבותינו הראשונים, ואם הוא היה רואה, ודאי היה חוזר בו, ולכן צריך להיזהר. אדם לא יכול להתחפש לאישה. מישהו פעם, ראיתי מישהו, אני אומר לך, בן אדם, אולי 1.90 מטר, בלי הגזמה. 1.90 מטר גובה, 2.40 מטר רוחב. משהו מדהים, התחפש לנזירה. התחפש לנזירה, עוד שתי וערב והכל. נו, מה אתה? השתגעת? לא, גם אישה, גם קליפה. עוד יותר. מה, אישה וגם נזירה עוד קליפה? אז זה חמור ביותר. ויש כאלה שמתפללים לך, תפילת מנחה, עם הנוצות, עם המשקפיים, עם הפאות, עם הליצן, יש פאות כל השנה, אבל אני מדבר בה של פורים. מתפללים לך עם פאה כזאת של ליצן, הוא בא מתפלל לך, השם שפתי תפתח. זה עומד לפני מלך? זה חלימה, זה חשומה, אתה לא יכול לעשות דבר כזה, אי אפשר לעמוד לפני המלך ככה. אז גם אתה צריך להתפלל, תפילת מנחה עומדת לעבור, בפרט אצלנו, אנחנו מתפללים ביום שישי. אנחנו אצלנו, אנחנו השנה הזאת יום שישי. לפי הרשש, סעודת פורים, בבוקר השכם. ובפרט השנה שזה יוצא ביום שישי, אם תאכל רק ב-12 באחת, תתחיל את הסעודה, אתה נכנס לשבת שאתה שבע. חזן אמרו על זה דברים חמורים במסכת גיטין למתחת, שתי משפחות היו בירושלים, אחת שהייתה נכנסת לשבת שבעה, נמחקה המשפחה מהעולם, לא סתם חסידים ואנשי מעשה היו עושים תענית בערב שבת, שולחן ערוך סימן רשמים תצעיף ג' ב' היו נוהגים לעשות תענית ערב שבת. אז אנחנו השנה לא עושים תענית ערב שבת, השנה אוכלים, אבל צריך לאכול בבוקר. ואם אתה הגיע הזמן מנחה, תוריד את כל התחפושות, יש כל מיני כאלה, התחפש לפרוח. אתה יודע, משה? למה אתה מתחפש? סמי הקבאי. לא, יש כאלה מתחפשים, אין בעיה. אתה רוצה להתחפש לאווירת החג, לשמחה, לביסומי, אני מסכים. אבל כשאתה מתפלל, דע לפני מי אתה מתפלל. תפילת העמידה זה עומד לפני מלך. ברכת המזון עוד יש מקום לגמגם ולהגיד, גם שברכת המזון דאורייתא זה לא עומד לפני מלך. אז ברכת המזון לעשות עם תחפושות, נוחצי נחמה. אבל תפילת העמידה, גם שהיא דרבנן, אתה עושה תפילת העמידה, אתה עושה אותה עומד לפני מלך עם תחפושת של אפרוח, שלא יעשה אותך עוף בגריל. מה אתה? לא, זה חמור ביותר. אז שבן אדם לפחות שידע לפני מי הוא עומד, לפני מלך מלכי המלכים.
את הפאה של אשתו, אם הוא רוצה ללבוש אותה. כתוב שבפורים אם שרף תוך כדי עדי האלכוהול, שרף משהו, מוכלים לו. למה? כי חז"ל אמרו חייבים יש לביסומי, בזין עמוד ב' במגילה. אז אתה יכול לשרוף את הפאה, ואם זה, אז תגיד לך פטור. אין בעיה. אבל באמת, באמת, שלכתחילה האדם צריך להיות בפורים, מפוקס, מרוכז, ולעשות את כל המצוות שלא יובילו אותו לעבירות. אני הייתי פה לפני כמה שנים שהיה פה ביום שישי פורים, אנשים נכנסו לשבת משיקורים, עשו פה, אתם יודעים מה הולך פה ברחובות? אתם יודעים, משה, אתה בא עם המעזה של האורות? אני איתם, אני לא רואה מה הולך. אתה איתם, יפה מאוד. אז לכתחיל האדם שיכנס, כמו שכותב החיי האדם, סימן קנ"ה, כלל קנ"ה סעיף למד, שיזהר לא לבוא לידי עבירה או לידי מצווה, שיהיה באמת שמחה. ואיך תדע אם באמת כל מה שהיה לך בפורים זה מצווה או עבירה? הכלל, מצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. אם אתה לא ביטלת תפילה, לא ביטלת ברכת המזון, לא ביטלת עונג שבת, לא נכנסת לשבת כשאתה שיקור, לא ביזית אחרים תוך כדי האלכוהול, אז מהשמיים שמרו עליך, כי שומר מצווה לא ידע דבר רע, שבת סמך ג' מצווה גוררת מצווה. אבל אם עוד הפעם ביטלת מצוות, עברת עבירות, ביטלת ברכת המזון, אז ממילא תדע שלך שכל המשתה הזה היה עבירה, כי עבירה גוררת עבירה, ואין ספק שכל אחד חכם עיניו בראשו לעשות לעצמו גדרים וסייגים שידע בדיוק מה הוא צריך לעשות. רבותיי, יש פה שתי אלמנות בשכונה, אחד עם 10 ילדים, מי שרוצה לעזור, מהחצית לשקל, הכל 100% הולך, מי שרוצה לעזור. אז מי שירצה לעזור פה אצל משה, הוא אוסף 100% הולך, 100%, לא קומיסיון. 100% הולכת לאלמנה, בעזרת השם. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם פורים קשה.